בוקר טוב, אדיר במרום. קורס ג'אווה למתחילים. אז כאמור, הקורס לא נדרש שום ידע מוקדם, אבל יש צורך להתקין סביבת עבודה נדרשת. אז ג'אווה כסביבת עבודה היא לא תלוית מחשב. היא יכולה לעבוד על Windows, היא יכולה לעבוד מקינטוש, לינוקס, כל דבר. ג'אווה היא שפה שהיא לא תלויה, ויש להתקין על מנת לפתח בג'אווה את סביבת העבודה, את ה-SDK. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו ניגשים לכתובת הזאת של אורקל, והגרסה שאנחנו עובדים עליה כרגע היא Java SDK SE Development Kit 8, וזה אומר בעצם SDK 8, אוקיי? על מנת לדעת איזה גרסה אנחנו צריכים לבדוק את המחשב שלנו. אני מניח שכולנו נמצאים עם Windows, אז אני לא אטפל בלינוקס, סולאריס וכדומה, או Mac. אבל אנחנו צריכים לדעת איזה, קודם כל אנחנו צריכים לסמן כאן שאנחנו מקבלים את הסכם הרישיון. לאחר שקיבלנו את הסכם הרישיון אנחנו צריכים לבחור איזה גרסה. אז השאלה היא אם אנחנו מתקינים Windows 86 או Windows 64. Windows 86 זה בעצם השם של Windows 32 סיביות. אוקיי, אז אם אומר לכם Windows 86 או Windows 32 זה בעצם אומר דור אחד אחורה, לא המעבדים החדשים, לא סביבת העבודה החדשה של Windows 64 סיביות, והשאלה היא כאמור איך אתם יודעים מה יש לכם במחשב. זה פשוט, לוחצים על Start, הולכים למחשב שלי, My Computer, קליק ימני, Properties, ומקבלים מידע על המחשב. יפה. מה שאנחנו רואים פה זה המון בלה בלה בלה, 10 ג'יגה זיכרון. מה שמעניין אותנו זה שני דברים. דבר ראשון זה System Type. 64 ביט, זה מה שמעניין אותנו. אם כתוב פה 64 ביט, אז אנחנו ניקח את זה, את ה-64. אם היה כתוב כאן 32 או x86, אז היינו לוקחים את זה. עכשיו, עוד דבר שנצטרך לדעת להמשך, אוקיי, זה איזה Windows זה. וכתוב פה Windows Edition, Windows 7. אז אנחנו נמצאים בווינדוס 7 ספציפית בדוגמה הזאת. יפה, אז Windows 7, 60 סיביות. אלה שני הפרטים שאנחנו צריכים לדעת על המחשב. וצריך לחזור אחורה בסרט. Start, My Computer, המחשב שלי, קליק ימני, מאפיינים, Properties, ומקבלים את המידע. יפה, אז קיבלנו את המידע. אנחנו לוחצים על הקישור שהמתאים, אצלנו זה Windows 64, לוחצים על הקישור, ובעצם התוכנה מתחילה לרדת. 187 מגה, זה תלוי מאוד במהירות ההורדה שלכם, כמו שאתם רואים זה אין בעיית מהירות, תלוי האינטרנט שלכם, וברגע שזה מסתיים אנחנו פשוט דאבל קליק על הקובץ התקנה, למי שלא ביצע התקנה עד היום זה פשוט, מיד זה יסתיים, וברגע שזה יסתיים אנחנו יכולים ללחוץ על החץ הקטן ו-Open, ואנחנו מתחילים עם מסכת האישורים של מייקרוסופט, שזה בגדול אומר yes, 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 ועוד פעם yes. ייתכן ובאמצע תתבקשו לבחור את נתיב ההתקנה, אז תבחרו והחיים יפים. אני לא מתקין את זה כרגע כי זה כבר מותקן לי על המחשב. יפה, לאחר שסיימתם להתקין את סביבת הג'אווה, אנחנו בעצם רוצים את הסביבה שבה נפתח. כלומר, ג'אווה זה בעצם המנוע מאחורה, אבל הוא משתמש באיזושהי סביבת פיתוח. יש לנו סביבות פיתוח כמו שהכרתם ל-C#, שזה ה-Visual Studio, או ל-C++, גם משתמשים ב-Visual Studio. אנחנו בחרנו בקורס לעבוד עם NetBeans. NetBeans זו הסביבה הזאת, ספציפית אנחנו נתקין את גרסה 8.0.2, וזה בעצם סביבת פיתוח לג'אווה, אוקיי? שבה אנחנו יכולים לרשום קוד, כדוגמת הפונקציה המדהימה הזאת של שלום עולם, שככה זה נראה. אז איך אנחנו מתקינים את סביבת העבודה הזאת? סביבת העבודה הזאת, נחזור לדף הכישורים שלנו, של התקנות נדרשות, זה הכישור הזה. אוקיי? אנחנו לוחצים עליו, אתם יכולים להעתיק מפה את הכתובת, או פשוט לעשות חיפוש על הביטוי הזה. אני אוסיף גם בתיאור של הסרטון את שתי הכתובות,
אז בתיאור הסרטון למטה יופיעו לכם שתי הכתובות האלה, זה מה שמתאים, וברגע שנכנסתם לדף למעשה ההתקנה מתחילה לרדת. גם כאן תענוג של 185 מגה שיורדים, וגם כאן בדיוק אותו נוהל, אנחנו ממתינים שיגמור לרדת, וברגע שיסתיים אנחנו פותחים, ואנחנו אומרים לו, כן, אני מאשר לך, ואז הוא מתחיל לבצע את ההתקנה, שאני לא אבצע אותה כרגע מאחר וכבר יש לי אותה. אוקיי? בואו נבטל את ההתקנה. cancel כי יש לי אותה כבר. אתם תמשיכו עם yes ולתת את כל ההגדרות, ומי שילך לאיבוד עם זה שיצור איתי קשר. לאחר שזה נוצר, למעשה יש לכם בסטארט, ב-all programs, אמור להיות לכם את NetBeans, ובתוך NetBeans יש לנו NetBeans 802, לחיצה עליו, תפתח את התוכנה, ולמעשה סיימנו את ההתקנה. אוקיי? אז זה בעצם השיעור הראשון, התקנה, שלכם בהצלחה, ומי שממש לא מצליח, שימצא חבר שכבר עשה את זה, ואם גם זה לא עובד, תגיעו עם הלפטופ לכיתה ונבצע התקנה. אני בתיאור של הסרטון, למטה ביוטיוב, יופיע לכם את שני הכישורים, שיהיה לכם קל או תצטרכו להעתיק. יום טוב.